אני אדם רגיל מאוד, שאינו דורש דבר, רק שיניחו לו תמיד לחיות כפי שנוח לו ולעשות כרצונו. אדם רגיל אני, פשוט כמו כולם, אשר אוהב לחיות בלי צרות, בלי לקבל הוראות משום אדם. סתם אדם מאוד רגיל. אך אם תיקח לך אישה, מיד תתחיל הפרשה. את ביתך היא תשפץ, ואתה כבר תקפץ. אז בכל 90 הקילו, לשפץ תתחיל אותך. כן, אם תיקח לך אישה, היא חשתודיע בחיוך. הן אתה הוא השליט, ואתה הוא המחליט. אך ברגע שגמרת, היא עושה מה שאמרת, רק הפוך. אתה רוצה לקרוא את מילטון, היא תפטפט על אהבה. אם יש קונצרט, אז כל הערב ילך לו על חיפוש כפפה. כן, אם תיקח לך אישה, תהיה לך בגרות קשה. אם אדם רוצה סיוט, יתחתן לו לבריאות. אבל למה לי אישה אם יש לי כבר רופא שיניים שמכאיב חצי ממנה בלי קביעות? אני אדם שקט מאוד, היושב לו בכל ערב בחדרו המרווח, ואוהב דממה ושקט כמו בקבר שנשכח. אדם חושב אני, הדן בבעיות, אוהב להסתגר, מתנזר, בלי רעש המבחיל של הבריות. סתם אדם מאוד שקט. אך אם תיקח לך אישה, מיד תופיע הפלישה. ולפתע היא תזמין ידידות וידידים לפטפוט ולשיחה על הנושא, למה הבעל עצבני. או משפחה יש לה גרנדיוזית שתבקר אתכם תמיד, ויש לה אימא קולוסלית עם קול שמנפץ זכוכית. כן, אם תיקח לך אישה, אם תיקח לך אישה, אם תיקח לך אישה. לעולם אישה הביתה לא אכניס.